אנחנו פותחים בארצות הברית כמובן עם הדרמה הפוליטית שמתרחשת שם. שלום לך נחמן שי. שלום לך. חבר כנסת מהמחנה הציוני. נכון. יאנה סורדנה שלנו. שלום. כאן באולפן. נחמן, זה נראה כמו קמפיין שהולך ומתדרדר. כן, אבל אני... למרות שחזרתי רק אמש מארצות הברית וחייתי... איפה היית? מש... הייתי בסיור בפדרציות יהודיות עם הסוכנות היהודית, ו... דיברנו יותר עם יהודים, נגיד, מאשר עם לא יהודים, אבל לצורך העניין, הנושא הזה כמובן מעסיק אותם מאוד, ואני לא מתרשם שזה יזעזע את קמפיין הבחירות. אני מוכרח לומר ככה. אלא אם יש איזשהו משהו שקשה לקלוט אותו מפה, אבל אני כרגע עוד רואה את זה מפרספקטיבה אחרת. אם יש שאלה לגבי מצבה הבריאותי של הילרי, אז זאת שאלה. כן, אבל תראה, נהוג לפרסם חובות דעת של רופאים על מועמדים וגם על מכהנים בתפקידם. והיא פרסמה לא מזמן חוות דעת שמוכיחה שהיא בריאה, כן? אז אני לא רואה שהרופאים ישקרו באופן ברור אם הם היו מגלים איזושהי בעיה מהותית. אני חושב שהיא קיבלה מכת שמש. אני אגב, לא, אני דוקטור אמנם, אבל לא לרפואה. אני חושב שהיא קיבלה מכת שמש, וזה גרם למה שגרם. אבל מזה לבנות תיאוריות שכל הקמפיין שלה נשבר עכשיו ונפל, נראה לי גדול. אבל יאנה, זה לא רק מכת שמש אם הייתה או לא הייתה, היו כל השמועות על אירוע מוחי שהיה, או זעזוע מוח שהיה. זה גם משהו שמאשר את ההופעה שלה, כן, והיה לה קריש דם. ההשתעלויות שיש עכשיו. זה לא נראה בסדר. תראה, בגדול, אם זה היה רק התמונות שהיא מובלת על ידי האנשיה לתוך האבן, וזה היה רק זה, אז אולי זה היה באמת נזק שולי ביותר. אבל הסרטונים שפורסמו למעשה לאחר מכן, שאנחנו יכולים לראות אותם על המסך כרגע, שהיא ממש לא מצליחה להחזיק את עצמה על רגליה, זה סרטונים שהם מאוד בעייתיים מבחינת התדמית שלה, אין מה לעשות. והסרטונים האלה רצים עכשיו בתקשורת האמריקאית כל הזמן, והיא... אפילו לא צריך להגיד שום דבר, ברגע שרואים את זה... כן, בדיוק. אגב, טראמפ, אנחנו בינתיים, לפחות עד השעה הזו, גם רואים שהוא לא הגיב, וגם אנשי הקמפיין שלו בבוקר אמרו לבלומברג שהאסטרטגיה של טראמפ כרגע היא לא להגיב. בוא נראה אם הוא יחזיק את עצמו באמת מלא להגיב. עוד מעט הוא ידבר בפוקס, ונראה. אבל זה בדיוק העניין, שהוא לא מגיב, כי אתה יכול לראות את זה לבד ולא צריך פה להגיב. חוץ מזה שמדובר למעשה בחרושת השמועות שאנחנו שמענו בחודשים האחרונים, והקמפיין של טראמפ דיבר על זה המון, על המצבה הבריאותי, ועכשיו למעשה מדובר בהמחשה הראשונה שיכולים לראות מול המסך, כן, וגם הרופאה שלה בלילה אמרה שבעצם יש לה, היה לה מיום שישי דלקת ריאות. נכון. אז ומסביר את השיעולים האלה. בדיוק. התקפת שיעולים. בואו רגע. ומאז אשכול לא הייתה התקפת שיעולים כזאת. בואו נשמע רגע את דונלד טראמפ, הוא מתראיין בפוקס בטלפון, לא באולפן, בטלפון. בואו נשמע קצת את טראמפ. Well, I think it's true. I think it's true. All right. I'm going to be doing, I've already done it, and it should be reported. The report should be finished this week. Okay. Let's talk a little bit about something that Hillary Clinton said on Friday night. She was at a big fundraiser here in New York City where she שואלים את טראמפ על ההתבטאויות של הילרי קלינטון. זה המבוכה הקודמת שהייתה לפני למעשה מה שהיה אתמול. על זה למעשה שמחצית מהמצביעים של טראמפ גזעניים. Advisor Jason Miller put out this question of the day. Secretary Clinton, on Friday you said half of Donald Trump's supporters belonged in the basket of deplorables. Mr. Trump has a 19-point lead with former and active duty military members, with 55% polled saying they support him. בהתבטאות שהיא התנצלה עליה לאחר מכן, כי היא הבינה שמדובר בהתבטאות שהיא לא במקום, להכליל קבוצה שלמה של אנשי טראמפ כאנשים גזעניים. בוא נשמע את טראמפ. Personally, when I heard it, I thought that it was not something that was within the realm of possible that she would have said it. And I said to my people, I don't believe she said it. אפשרי שהיא אמרה את זה, ושלא ייתכן שהיא אמרה את זה, אומר טראמפ. She actually did achieve and really doubled up because it was said with such anger and such unbelievable anger. And I think this is the biggest mistake of the political season. I really do. זה המשגיאה הגדול ביותר בקמפיין הפוליטי הזה, אומר טראמפ, על ההתבטאות הזאת של הילרי קלינטון. I think it's the single biggest mistake of the political season. They compare this to 47% on one of the shows last night. זו הטעות הגדולה ביותר של העונה הפוליטית הזאת, אומר טראמפ. You people did a poll. זה מה שטראמפ אומר. 80% much worse.
than the 47%, which was, you know, a pretty catastrophic. Well, she did try to walk it back a little bit. She said later she regrets saying... בואו נחזור לאולפן ואתם תיתנו לנו כשהוא יגיע למצב בריאותה של הילרי קלינטון. מצטרף אלינו סגן השר, מייקל אורן. שלום, שלום. מכולם שלום. נחמן, שלום. שלום רוחה. מה אתה אומר על הבעיות של הילרי? בלטאמים. כל הסיפור של בחירות 2016 בארצות הברית זה בלטאמים. והיום אני מבין שטראמפ התנהג כג'נטלמן. בינתיים חכה, הוא ברעיון עכשיו בפוקס, תכף נשמע. הוא מאחל להחלמה מהירה ושלמה, אבל היות והוא כבר בעבר התחיל לתקוף אותה על מצבה הבריאותי כביכול, והייתה תקרית של בדצמבר 2012 שהתמוטטה ונעלמה זה שבוע ימים. אני עוד הייתי בתפקיד השגריר וזה הקפיץ את כל המערכת פה, לא ידענו מה קרה. אז היה זעזוע המוח הזה. אנחנו לא יודעים. זה מה שהרופאה שלה אומרת. הרופאה אמרה, כן, אנחנו גם לא ידענו. מייקל לא אמרו שזה שפעת. אז אמרו שזה שפעת, סידו לך, שפעת. גם הוא דוקטור, אבל לא לרפואה. היה סיפור, אגב, מעניין. גם אתה דוקטור. נכון, לא לרפואה. פה יש צוות של דוקטורים, לא רופאים. ילדים אומרים שאני רופא ספרים. רופא ספרים. בוא נדבר על האמינות שלה. הרי חלק מהעניין זה לא רק מצב הבריאות, אלא תחושה שהיא מתחמנת, שהיא לא מגלה גם בנושא הבריאות, גם בנושא המיילים. מה אתה אומר על זה? אם כי התכלית הזאת לא עזרה לה. משום שיש את הפסק זמן של 90 דקות. עד שהרופא, בעצם הרופא שלה, בשם הקצת אומלל בעברית, השם שלה ברדק. ברדק. בצינות. אגב, ברדק זה ברוסית, לא בעברית. כן, כן, דוקטור ברדק. אי אפשר להמציא דבר כזה, סליחה. הגיבה ואמרה שהיא הייתה מין מכת חום. והיה יום נאה. לא, היה חם מאוד. לא, לא היה. אנחנו אומר שיכול להיות שמכת שמש. בפירוש לא חם. לא לך. היה חם, אני חזרתי לפני 30... לא, לא, היה... חם מאוד, של מעלה מ-30 מעלות. היה גל של חום, והתפוגג. לילה לפני כן, היה יום נעים. בואו נסתכל. לאן הולך... ולא משאז 90 דקות חלפו. ואז חזרו והודיעו שמדובר על משהו אחר, על התייבשות ודלקת ריאות. יש מצב שהיא לא תהיה המועמדת. אני לא יודע. הסיפור הזה, התמונה שהיא בעצם נגררה על ידי אנשי, כן, עם הרגליים רפפות, זה לא עוזר לה. משום שבכל ציבור, כמו הציבור הישראלי, מעדיפים שאין לנו גם מנהיגים בריאים. אם כי אצל אמריקה זה עוד יותר מוקדש, ואתה בטח מכיר את זה. אצל, בפוליטיקה האמריקאית, בשונה לפוליטיקה הישראלית, הנראות הפיזית תופסת מקום מאוד מרכזי. לפחות לפני 2012 לא היה מועמד אחד שהיה, סליחה, קרח, עם קרחת, ממושקף, שער כסוף, שמן. אבל היה רונלד רייגן שבאחרית ימיו היה לו אלצהיימר, אבל הציבור לא ידע. אבל זה כבר בקדנציה השנייה, לקראת קדנציה השנייה, גם... והיה FDA, פרנקלין אלינור רוזוולט. וניסו להסתיר את זה כל הזמן. בגלל זה הוא הסתיר את זה למעשה, בגלל התדמית. בדרך כלל עדיף שמועמד אמריקאי, אם הוא גבר, שיהיה לו לסת חזקה. ואם הוא אישה. נחמן, אתה, מכל מה שאמרת עד עכשיו, אני מאמין, אתה מאמין, שהיא תמשיך עד הסוף, כן, ושלא יקרה אני, כלום. אני לא חושב שיש מקום, היא צריכה להיעלם באופן פיזי, הייתי אומר, כדי שהיא תוותר. הלו, אין מצב. זה חלום של הקלינטונים, עבדו על זה שנים, זה תוכנית אסטרטגית. אוקיי, הייתה תקלה. הם לא יוותרו. הם לא יוותרו. אלא אם יווצר איזה לחץ אדיר, או שיתברר חלילה שמדובר באיזה מחלה מהותית. כן. הם ירוצו טוב, עד תודה. הסוף, והסיכוי שלה לנצח הוא טוב. מה לעשות? יאנה, ואולי הכל, סליחה על השאלה, בגלל שהיא אישה. זה אולי אחד המרכיבים, אני לא יודעת כמה זה באמת מרכיב מכריע, אני באמת ניסיתי לחשוב עם עצמי היום, האם יש לזה השפעה על כל הסיפור, שמדובר באישה והיא נתפסת מראש כחלשה אולי, ומצפים ממנה להיות כמו מרגרט טאצ'ר אולי, כמו אשת הברזל. כמו מרקל לפחות. כן, אבל יש פה גם, כמו גולדה, אבל יש פה גם סיפור אחר שאני חושבת מעבר לבריאות של, בריאותה של קלינטון, סיפור אחר שתופס היום דיון וזעם של...
של העיתונאים, זה שהיא הסתירה את זה, לא רק שהיא הסתירה את זה במשך שעה וחצי, הפול הקבוע של הכתבים שהיה אמור להתלוות אליה, שמתלווה אליה לכל מקום, הפול הזה לא קיבל רשות להתלוות אליה, לא לביתה של ביתה צ'לסי, ולא אחר כך לביתה בניו יורק. וחוץ מזה, אם אנחנו מדברים על דלקת ריאות בסופו של דבר, זה לא משהו שהודיעו מראש, וזה משהו שככה אומרים עכשיו היה מיום שישי, אז למה לא היה להגיד את זה מראש, להגיד את זה ביום שישי? זה מוסיף לתדמית שלה כלא אמינה, וזה מוסיף לתדמית שלה שהיא מסתירה משהו. ככה היא יוצאת מהבית של צ'לסי. את אומרת דבר לא... שם היה דבר היום ונורא. אומרת יום נהדר. Great day, ב-11 בספטמבר. אם היא באמת חולה, זה מעשה דבורה בעיניי. היא מסרבת לפרסם את תיק הבריאות שלה, כמו שטראמפ, אבל טראמפ מסרב לפרסם את התיק המיסים שלו. מה יותר גבוה בעיניי? לא יודע מה. המצב הרפואי שלה או המצב הכלכלי שלו? אני בטוח שאני אדבר בשם הקואליציה וגם האופוזיציה שאנחנו מאחלים לה. באמת, רפואה שלמה. אתה רואה מצב שביידן יהיה מועמד? יש מנגנון. לכל מפלגה יש נוהל אחר. במפלגה הדמוקרטית יש נוהל שמקרה כזה, אגב, שאין תקדים בהיסטוריה פוליטית אמריקאית. לא קרה פעם. היה תקדים לסגן נשיא. לסגן נשיא פעמיים. סגן נשיא, לא, התמודד או נפטר, אבל זה בהיסטוריה רחוקה. יש מנגנון שהוועידה הדמוקרטית מתכנסת שוב עם נציגים ובוחרים במועמד אחר. האם זה ביידן? אני לא יודע. אפי כל הסקרים, בניגוד למצב היום של כמעט טקו בין השניים, ביידן לוקח בניצחון גורף. בלומברג? אני לא יודע, בלומברג גם, יכול להיות כל מיני, גם טים קיין הוא המועמד. גם סנדרס כן, אגב, לא העביר לה את הצירים שלו. מהר מאוד יהיו שם סקרים, נכון? אני כן. חושבת שכן, וגם ההשפעה באמת האמיתית של האירוע הזה, אנחנו נצטרך לראות בהמשך בימים הקרובים, וקלינטון תצטרך לטפל בזה מהר מאוד ולהסביר את עצמה, ולא נראה לי שתהיה לה ברירה, אלא לחשוף ולפרט לציבור מה הבעיות הבריאותיות ובמה מדובר. כי נכון לעכשיו למעשה, נכון שהיא פרסמה יותר פרטים ממה שפרסם טראמפ, אבל בסופו של דבר לא יודעים מספיק על בריאותה. רוב הזמן הציקו לה בעת האחרונה, בגלל הג'ימיילים שלה, הדואר שלה, למה היא... שאמורים להתפרסם שוב השבוע, נכון. עוד 15,000. זה בעיה למה היא עשתה את עבודות הדואר שלה הרשמיות באמצעות התיבה הפרטית בינתיים שלה. בינתיים מבשרים לי, אז... עוד מעט נשמע אותו שטראמפ לא אמר הרבה על כל עניין הבריאות. לא צריך לתת, הוא רק מקווה שתחלים במהרה. יש לו מה שאתם רואים, אבל נשמע את זה עוד מעט. זה אומר את הכל. מקווה שתחלים במהרה. אבל הם ירדו עמוק ורחוק מתחת לחגורה כבר, הבחירות באמריקה. אתה לא שומע התבטאויות ענייניות, אתה לא שומע דיון על סוגיות בינלאומיות או פנימיות חשובות. רוב הזמן הם מתעסקים בעניינים האישיים. היית שם בזמן אחרון. עכשיו, אתמול חזרתי. זה משהו מדהים. בדרך כלל בשלב זה בבחירות, יש פוסטרים לכל עבר. על כל מצ'ה יש איזה פוסטר. יש כפתורים, כל מיני. כלום, כלום, כלום. רק מקללים אחד את השני. עוד מעט יהיו האימותים. הציבור האמריקאי... אולי שם יהיה דיון רציני, או שגם שם זה יהיה... טוב, זה תלוי בשאלות. עוד שבועיים. אגב, בניגוד למטה של טראמפ, שהוא לא כל כך מגובש ולא כל כך מושקע, המטה של קלינטון לוקח אותו בגדול, וזה משהו שיאמר לזכותה, וזה משהו שחשוב בבחירות בארצות הברית. איזה זכותה כשיוצאות הודעות מבולבלות כאלה, למשל אתמול השעה וחצי שלא הודיעו? נכון, אבל מטה בחירות זה מאוד חשוב. שוב אני אומרת, יהיה חשוב לראות איך היא תתנהל ואיך היא תגיב, ואם היא תגיב מהר לכל הסיפור הזה ולכל הצילומים האלה. גם מזה בזה שהיא ביטלה יומיים בקליפורניה. נכון. קליפורניה אחת ממדינות המחירות בכל הבחירות. לבטל יומיים בקליפורניה זה כבר פגיעה. ויש להם נכס אחד של אסטרטג בחירות מדרגה ראשונה, קוראים לו ביל קלינטון. אני מניח שהוא עושה את העבודה עם הצוותים. וגם מי שלא במה מצטרף. אם כי יש גם דיבורים על זה שהוא גם נזק במידה מסוימת. יוצאו הרבה כסף. הוא לא נזק. כסף לא מפריע. הם מוצאים הרבה יותר כסף מהקמפיין. זה לא מפריע שיש הרבה כסף. זה לא מפריע. תשארו איתי, אני לפני שעה קלה שוחחתי עם יקי דיין, שהיה קונסול ישראל בלוס אנג'לס, נשמע את השיחה שלו. שלום יקי. שלום רב. עוד מעט נדבר פוליטיקה, אבל בואו נתחיל בריאות. מה המצב הבריאותי של הילרי כפי שהוא ידוע לך? תראה, אני רופא קטן, אז אני לא יודע מה מצבה הבריאותי. זה חלק מהעניין שהילרי וגם דונלד טראמפ, אף אחד מהם לא הוציא ולא מוציא דוח רפואי מפורט.
ולכן קשה להגיד, חוץ מאיזשהו מכתב מרופא שאומר שאלה המועמדים הכי בריאים שהיו אי פעם לנשיאות, אנחנו לא באמת יודעים מה מצבם הבריאותי, ועל כך כל הסערה, כי דונלד טראמפ כבר לא מעט זמן, כבר מספר שבועות, מפמפם בתקשורת שהילרי לא קשירה בריאותית. יש הרבה סימנים לחוסר קשירות, ההשתעלויות האלה, הקריסה אתמול. בעצם מה שהפך עד אתמול, מה שהיה תיאוריית קונספירציה שהתבססה על אותו קריש דם בראש שהיה לה ב-2012 וזעזוע מוח, יחד בשבוע האחרון הפך מתיאוריית קונספירציה לאיזושהי אמיתה, כשהיא לפני שבוע התחילה להשתעל בלי סוף בעצרת בחירות, ועד ההתמוטטות שלה אתמול באירוע זיכרון להרוגי אירוע טרור ב-11 בספטמבר ב-2001 בארצות הברית. וכל הדברים האלה מקבלים משנה תוקף, ולהילרי קלינטון בעצם יש עכשיו, נשארו לה 53 ימים להוכיח שהיא בריאה. בעצם התקשורת האמריקנית מניחה לה, או שזה רק בינתיים שמניחים לה? לא, היא לא מניחה לה, זה הסיפור, והיא לא תניח לה בנושא הזה. זה נושא חדשותי הראשון במעלה. אנחנו ראינו את הווידאו הזה, הוא ירוץ עוד מיליוני פעמים עד הבחירות, ואנחנו צפויים לראות אותו עוד הרבה, ככה שהתקשורת לא יכולה ולא תניח לדבר הזה. טראמפ בינתיים, שלא כדרכו, מתאפק. אני חושב שזה יוצא התקשורת שלו, אמרו לו להתאפק, והוא מנסה להתאפק, כי אומרים לו, התמונות בעצם מדברות בעד עצמם, אל תעמיק את זה. אני חושב שזה העצות שהוא קיבל מהמטה שלו, אבל טראמפ כטראמפ, השאלה היא לא אם הוא יצליח להתאפק כן או לא, אלא רק כמה זמן, כמה שעות הוא יצליח להתאפק, וזה מה שקורה כרגע. אנחנו רואים כמה שעות של איפוק טראמפי, לא טיפוסי. יש פה האמת שאלה לא רק של בריאות, אלא גם של אמינות. נוסף לעניין המיילים שרודף אותה כל הקמפיין, אז גם עניין הבריאות, התחושה היא שהיא לא אמרה את כל מה שצריך לומר לציבור. אתה צודק לחלוטין. בעצם האירוע אתמול מחזק שתי טענות שטראמפ מפמפם כל הזמן בתקשורת. האחת, חוסר יכולתה לתפקד מבחינה בריאותית, אנחנו ראינו את ההתמוטטות, והשנייה, האישה אינה אמינה, אי אפשר לסמוך עליה, וכל ההתנהלות אתמול של הקמפיין שלה בנושא הבעיה הבריאותית שלה, שידר את כל העניין הזה של חוסר אמינות, מהעובדה שהם לא הגיבו במשך שעה וחצי, שעתיים, עד העובדה שהם אמרו שמדובר רק בהתייבשות קלה, ועד בסופו של דבר ביטול הקמפיין בקליפורניה. זאת אומרת, ואמירה שיש לה דלקת ריאות בעצם מיום שישי. כל זה מעמיק את התדמית שהוא מנסה ליצור, שטראמפ מנסה ליצור להילרי קלינטון, שהיא חסרת אמינות. הייתה עוד בעיה כשהיא רצתה להפגין שהכל בסדר ויצא לרחוב בסדרה הרביעית, נדמה לי, במדיסון, במנהטן, היא אמרה, איזה יום נפלא, וזה 11 בספטמבר. איך אומרים דבר כזה, ביום כזה? נכון. זה אמירה, גם האמירה הזאת היא בעייתית, היא מצטרפת לשורה של אמירות בעייתיות שהיו לה בשבוע האחרון. כאמור, כמו שאמרנו, זה יום הזיכרון, 15 שנים לפיגוע הטרור הגדול והנורא ביותר בארצות הברית. אין ספק שיש בעיה באמירה הזאת, כמו שיש בעיה באמירה שהייתה לה לפני שבוע, שחצי ממצביעי טראמפ הם גזענים וחשוכים. לשים אותם באותו סל, ורבים וטובים היו באמירות האלה, כמו דודו טופז ואחרים, ואנחנו יודעים לאן זה הופיל. ככה שיש בעיה קשה עם כל ההתבטאויות שלה, ולכן זה מביא את כל העניין הזה לשיא של שבוע ימים, שמביא בסופו של דבר לתרגום בסקרים. ואנחנו נראה עוד שבוע, שבועיים, מה קורה בסקרים, ואין ספק שתהיה לה בעיה שם. בעיה, יכול להיות גם תסריט לפיו היא בכלל לא תהיה המועמדת עד כדי כך? זה לא נראה סביר, זה נראה שהיא תמשיך עד הסוף, זה נראה שהיא תהיה מועמדת, ואין לזה תקדים כמובן שלמועמד לנשיאות זמן קצר לפני הנשיאות פורש, אין לזה תקדים, אבל יש לזה פתרונות. אם זה יקרה, מה שלחלוטין לא נראה סביר, אני חושב שאנחנו נצטרך להתרגל ולהגיד את הביטוי הנשיא ג'ו ביידן. כן, וזה עוד תסריט שייתכן. תודה רבה לך, יקי דיין. בשמחה. וכאמור, טראמפ מתראיין לרשת פוקס בארצות הברית. הנה הוא מתראיין בטלפון. הנה קטע קצר שבו הוא התייחס להילרי קלינטון. Just
just hope she gets well and gets back on the trail, and we'll be seeing her at the debate. אני מקווה שהיא תחלים במהרה ותשוב. מה אתם אומרים? אני רוצה להגיד דבר אחד, וידידי נחמן בטח מצטרף לזה. לנו יש בחירות של בעצם 3 חודשים. הילרי קלינטון רצה מאז סוף 2013. 3 שנים. והיא לא יודע, זה היה גומר כל אדם, באמת, כל אדם. היא כבר צצה מול אובמה, כבר מול אובמה דיברו עליה, מול אובמה פעם שנייה, השם שלה כבר היה בא. אני רוצה להפתיע אותך, אבל ארצות הברית היא קצת יותר גדולה מישראל. קצת יותר גדולה, ויש בקמפיין אמריקאים, אפשר לנאום במיאמי בבוקר, בצהריים בשיקגו, ועוד בערב בקליפורניה. ובכל זאת הציפייה של הבוחר האמריקני. זה שהנבחר שלו יהיה חסון וחזק. אגב, טראמפ ברעיון הזה אמר גם שהוא יפרסם בקרוב את הגיליון הרפואי שלו. הרפואי שלו יש לו. המיסים. המיסים יש לו בעיה. אנחנו רוצים לדעת. אבל תשמע, זה ג'ונגל, זה מפחיד. תחשוב שזה התפקיד הכי חשוב בעולם, לדעתי. אפילו ב... לא ראש ממשלת ישראל. הוא השני. ואתה רואה... איך מתנהל, ואיך הגיעו לשם, ומי הגיע, ואיזה דרך כל אחד עשה, משהו רע קורה לדמוקרטיה הגדולה ביותר בעולם. יאנה. צריך להגיד שהיא תצטרך להיזהר מלא לטעות שוב בדרכים כאלה ואחרות, ואם יקרה לה שוב התמוטטות פה ושם, זה יכול עוד יותר לפגוע בה, ואנחנו נצטרך לראות עד כמה מהר באמת תספר ותחשוף את הפרטים הרפואיים שלה. אגב, יש סיפור נפרד שמנהלים דיון סביבו בארצות הברית היום, זה הטיפול של השירות החשאי שהיה סביבה בדרך לאוטו, שלמעשה פעל בניגוד לנועל, היא לא הייתה אמורה לחכות לאוטו, האוטו היה צריך לחכות לה, וגם הבן אדם שעומד עליה קרוב... ואז כל הפדיחה הזאת אולי לא הייתה קורית. כן, בדיוק, אתה מבין? מי זה האדם שקרוב אליה? והבן אדם שקרוב אליה הוא למעשה הולך לפתוח לדלת, שלפי הנועל הוא היה אמור לעמוד לצידה ולהחזיק אותה, וגם כל הדברים האלה, אתה יודע, יכול להיות שהסרטון הזה באמת לא היה קורה, אם לא הייתה נדרשת לעמוד שם ולחכות לאוטו. איך יש רק סרטון אחד? לא לבוא אותו? עוד מעט נדבר... נחמן, עוד מעט נדבר על סקרים אצלנו. סקרים שם, נבואה, ניחוש, הסקר הבא, לטובתה או נגדה? תראה, הסקרים מאוד צמודים, כך שקשה לדעת. הפער נסגר, שוב, אחרי שהוא נפתח ונסגר, יכול להיות שזה ישנה קצת את המשוואה והוא יעלה משהו. אני עדיין מתקשה לראות אותו מנצח אותה. זה לא נתפס, אבל... שמה, אמרתי קודם, אמריקה מפשיעה. סקרים, סקרים. לפי הסקר של CNN השבוע, הוא מוביל בשתי נקודות. כן, שזה תאום דימה. כן, הכל בתוך המרחב הטעות. ABC זה 6% אתמול. זה בכלל חוץ ל-4% מרחב טעות. אני חושב שאם הוא יכול, בלי פליטת פה נוספת, הוא יכול להרחיב את ה... הוא לא יכול כי זה באופי שלו. אני חושב שהוא חזר לעצמו, היה שלב שבלמו אותו, והוא הרגיש לא בטוח. הוא במיטבו, כשהוא מעליב, פוגע, בוטה. ככה הוא יכול להיות משעמם. אבל זה מה שהוא אמר עכשיו, היה מאוד מופק, מאוד אחראי, אמפתי. חבל שהטלוויזיה לא יכולה לראות אותו מסמיק. אתה מבין? אוקיי, ועם ההסמקה הזאת, ועם ההסמקה הזאת, זה בטלפון. דוקטור מייקל אורנס, סגן השר, דוקטור נחמן שי, חבר הכנסת מהמחנה הציוני, יאנה סורדנה, תודה רבה לכם.